להחליט, להנחות ולהקים את התשתית. וחלק מזה קורה, אבל לא הכל. תודה רבה. תודה רד. חדר המיון בבית החולים יחילוב, אחד העמוסים בישראל מאז פרוץ המשבר, הוא התרוקן כמעט לחלוטין ממטופלים רגילים והתמלא בחולים עם תסמיני קורונה. כתבנו גלעד שלמור היה בלילה במיון ותיעד את השגרה החדשה של בית החולים בימים מאוד לא שגרתיים. זה אבא עופת פעמים כזה? לא. זה פעם ראשונה. אבל מה עם המיקרופון? זה עובד? אני מאמינה שאני אוריד את זה אחרי השיר הראשון. ההופעה של זהבה בן במבואה של בית החולים יחילוב אמורה הייתה לשמש מפלט עבור מטופלים, מעין הפוגה מהמחשבות על החולי או על קורונה. בפועל, למתבונן מן הצד, הייתה זו תזכורת לשגרה המשונה שיצרה המגפה, בעיקר כאשר אסף הקב"ט עשה כל שביכולתו כדי למנוע מהקהל להתקהל. 2 מטר אחד מהשני בבקשה. החלטתי להתגבר על הפחד ובכל זאת לבוא לכאן ולשיר. ובכל הקשור לשגרה, זו של יחילוב השתנתה לחלוטין. בראש ובראשונה רואים את זה בחדר המיון. ליבו של המיון ביחילוב. בדרך כלל אחד מהמקומות העמוסים ביותר במערכת הרפואה הישראלית. ודווקא בימי הקורונה, ימי המגיפה, ניתן לראות סביבי הכל ריק. הרבה מאוד אנשים פשוט מעדיפים להישאר בבית אם אין להם תסמינים שדומים לתסמיני הקורונה. שתי מיטות רק זה דבר נדיר, ככה תחתור. זה מיון מהלכים. ברגיל פה מלא אנשים, מלא על הדלפק, צובעים פה מלא אנשים. עוד מעט זה ישתנה פה המקום כדי לקלוט חולים אחרים. מספר הפניות הוא נמוך. אנחנו נעים סך הכל בכל המלרד, הם משהו כמו 45 חולים, 50 חולים מקסימום. שכמה זה ביום רגיל? ביום רגיל אנחנו קולטים עד 200 חולים. ביום? ביום. כמעט ואין מקרים של טראומה, אין תאונות דרכים. עכשיו רואים את כל האחדות שיש לנו, בטעם היפה. אז איך זה בא לידי ביטוי? אדיבים, יותר מדברים בשקט, מתחשבים, באמת באמת רואים רק פניות מוצדקות שמגיעות לחדר מיון. לבוא ליום עבודה שיודעים שעיקר היום יעסוק בקורונה, זה מפחיד יותר, מייאש יותר? אני מרגישה שליחות, אבל גם מופעלים עליי לחצים. היום הבת אמרה לי שהיא לא תיתן לי להיכנס הביתה, כי יש לי בעל אונקולוג בבית, ואני מפחדת להביא את זה הביתה. מאז פרוץ המגפה, חדר הפיקוד הקדמי של המיון העתיק את עצמו לכניסה. שם ממיינים את מי שחשוד בכך שנדבק בקורונה. קיבלנו עדכון שהגיעה מטופלת בחשד לקורונה, ואנחנו הולכים לבדוק את המטופלת. על מה היא מתלוננת? הגברת הגיעה עם שיעול וקוצר נשימה במשך מספר שבועות, ללא חום. בימים הרגילים, בחולים כאלה בדרך כלל הולכים הביתה ונחים. בעצם אנחנו עושים איזושהי הערכה כאילו בחומן אחר נשימה. קורונה. מי שנמצא חיובי עובר למחלקה ג', מחלקת המבודדים במיון. קשישים רבים הגיעו במהלך הלילה שבילינו ביחילוב, רבים מהם עם בעיות שמזכירות מאפיינים של קורונה. הם נשלחו לבדיקה. בעשר בלילה ראינו את סמדר, האחות האחראית במחלקה, נכנסת במהרה לתוך מחלקת המבודדים. אישה מבוגרת הושפזה, מצבה היה קשה מאוד. יש לנו חולה שנפטרה, ואנחנו צריכים להכין אותה בצורה אחרת מהרגיל. אנחנו עוטפים אותה כפול 2-3 ממש כיסויים. רגע, מישהי נפטרה? כן. מקורונה? אנחנו לא יודעים.
גם שנפטרה לקחנו למטושים כדי לראות בדיעבד אם זה גם היה מקורונה. ומחוץ למחלקה ניכר שימי הקורונה קופים מגבלות חדשות. משפחות המטופלים כבר לא יכולות להיכנס לבית החולים. מן הסתם דואגים בחוץ, צריכים לדעת מה קורה עם היקירים שהם בפנים שם, ולכן הם מתקשרים למזכירה לקבל מידע מה קורה עם החולה. עכשיו אנחנו נבוא לכניסה כי יש חולים פה בכניסה. הנה, אתה רואה שיש פה חולים בכניסה? שלום. המטופלים שמתאשפזים נפרדים מאהוביהם בכניסה. שלום. איפה החולה? היית במגע עם איזשהו חולים? היית בחוץ לארץ? לא. עלית פה מטפלת במחלקה הנאורולוגית, פשוט הגיעה עם תסיות מאוד מאוד נמוכות, שזה מצב מאוד מאוד מסוכן. סביר להניח שצריך להשתשפז. בדרך כלל אני מלווה אותה ואני איתה במיון. היום נאלצנו להיפרד פה. עצוב וקשה. אין שום בעיה, אני אתן לך את הטלפון, אתה יכול להיות בקשר עם אותה מחלקה שהיא תהיה עכשיו שם. לא בהכרח היה צריך להתקהל כדי לשמוע את זהב הבן בבוקר ובאיכילוב, ובכל רחבי בית החולים, מטופלים ואנשי סגל ניצלו את הרגע כדי להקשיב. לכם ודאי זיהו שבמילות אחד השירים המפורסמים הסתתרה תזכורת למציאות של ימי המגפה. פרופסור ברבש, ניהלת את בית החולים הזה יותר משני עשורים. המיון, המופרד, כל הדברים שראינו בכתבה, אתה מזהה אותו כשאתה מסתכל? בית חולים עם נשמה. כן. מיוחדת. כן, תראי, אני חושב שהצוות הזה שהראו בכתבה, עבר תקופה לא פשוטה שבה היינו בתקופת מעבר בין עבודה רגילה, למצב שבו אנחנו יודעים שאנחנו מפרידים בין החולים, והוא התמודד עם זה בצורה מאוד מאוד מרשימה. כל חדרי המיון עשו את אותו דבר, אני מזהה את האנשים ואני אוהב אותם. אני בטוחה שזה הדדי. תודה לך, ועכשיו אנחנו יוצאים להפסקה אחרונה, 5 פרסומות בלבד. אחריה, בין היתר, נערכים לקראת ליל הסדר, בלי המשפחה המורחבת. איך זה יראה? אנחנו משתדלים להיות...